אבל הנה זה בסוף קורה. מה שאתם הולכים לראות עכשיו, אפשר שקט? מה שאנחנו הולכים לראות עכשיו זו הצגה שמבוססת על סיפור שכתב אורי אורבך עליו השלום. לתוך ההצגה הזו כתבנו, אביה זמרן כתבה שירים, לימור פרידמן הלחינה אותם, ויש פה להקה מאוד מאוד רצינית של שחקנים שהתאמנה כבר כמה שבועות כדי להביא לכם את המיני מחזה הזה, אז שיהיה לנו בהרבה מאוד הנאה. אני רק מזכיר לילדי הגנים, אתם כן מכירים חלק מהשירים, וכשתזהו שיש את השיר שאתם מכירים, תשירו בקולי קולות, בסדר? אתם יודעים על איזה שיר אני מדבר? שתיל, שתיל, זוכרים? אוקיי, אז יאללה, אז אנחנו עכשיו מתחילים בהצגה, ושיהיה לנו בהצלחה. חולי ועץ החרוב. היו היה איש צדיק אחד בשם חוני. חוני הזה היה ממשפחה של אנשים טובים. כשהייתה בצורת ולא ירדו גשמים, הם התפללו והתפללו, ובכוח תפילתם הם היו מצליחים לעורר רחמי שמיים. ואז החל לרדת גשם. פעם אחת הלך חוני בדרך. בדרכו חוני ראה איש אחד חופר בו ונוטע שתיל של עץ חרוב. Yeah.
שאל אותו חוני. מה אתה עושה? אני? אני שותלת חרובים. את זה אני רואה. התכוונתי לשאול למה אתה נוטע עץ חרוב. מה זאת אומרת למה אני נוטע עץ חרוב? אני אשאל את זה אחרת. אני לא מבין את השאלה. אני אשאל את זה אחרת. בתוך כמה שנים עץ החרוב מתחיל לתת פירות? פשל האיש ואמר. הרבה, הרבה, הרבה מאוד זמן. לפחות 70 שנה עד שאתה רואה פירות. אני רואה שאנחנו מתקדמים יפה. ואתה מאמין שבעוד 70 שנה אתה תזכה ליהנות מהפירות הטעימים? מה פתאום? אני כבר בן 43, אני לא ילד. אני כבר לא אזכה לראות פירות מהעץ הזה. אז חבל לך על המאמץ. אם בכל מקרה אתה לא תהנה מהפירות הטעימים, למה לך להשקיע כל כך? תראה, אדון רוני. אדון גוני. חוני. אדון חוני. אני, הראש שלי לא עובד כמו הראש שלך. אני לא עושה סיבוב ואופ צומח לו עץ של חרובים. אני יודע שצריך לעבוד קשה כדי שיהיה לך פירות בין חרובים מהעץ. חוני שקע ביורים על דבריו של הנוטע, והאיש המשיך. אני, כשנולדתי, נהניתי מהפירות, מהעצים ששתלו הסבא שלי והאבא של הסבא שלי והסבא של הסבא שלי מהעצים שהם שתלו לכבודנו. אני יודע שכולנו משאירים משהו לדורות הבאים, נכון? כל אחד משאיר משהו לדורות הבאים. כל אחד שותל עץ חרובים ומשאיר משהו לנכדים שלו. אני עולם מלא בחרובים מצאתי, וגם הנכדים שלי ימצאו עולם מלא בחרובים. חשב חוני עוד קצת על הדברים, כי חוני אהב לחשוב. התיישב לצד סלע גדול, נשכב והתנמנם לו. המחשבות היו עמוקות וגם השינה נהייתה עמוקה. בעוד שחוני ישן, עברו שם פועלים והזיזו את האבן הגדולה שלצידה לשם חוני, והוא סר מהדרך. התרדמה הייתה כבדה מאוד, כבדה וארוכה. צמחו מסביב לחוני עשבים ועלים, שיחים כיסו את מקום מנוחתו של חוני, והוא סר מהדרך. חוני ישן 70 שנה, שינה עמוקה בלי הפסקה. כעבור 70 שנה התעורר חוני מתרדמתו. מירד גדל והביט בעצמו וחש מוזר מאוד.
חוני התעורר לגמרי, החליט להמשיך בדרכו. לפתע הוא ראה מולו איש אחד, ופנה די מוכר אותו. האיש ניקח, חוני בימי העץ. אדוני, מה אתה עושה? מלקט חרובים. את זה אני רואה. התכוונתי לשאול איך זה שמקודם שתלת עץ חרובים, וכבר עכשיו אתה נהנה מהפירות שלו? סבא, נראה לי שאתה קצת מתבלבל. עץ חרובים אינו צומח מהיום להיום. לא אני נתתי את העץ הזה. אז מי נתה את העץ? סבא שלי המנוח, זיכרונו לברכה. זקני הכפר אומרים שאני ממש דומה לסבא שלי. אבל לא אני נתתי את העץ הזה. הוא נטע את העץ הזה ואת כל העצים מסביב. למעני ולמען הדורות הבאים. נו, כנראה הייתי עייף מאוד. ישנתי רק 70 שנה כדי להבין שהסבא של האיש הזה ממש, אבל ממש צדק. כל אחד צריך לנטוע עצים למען הדורות הבאים, למען הילדים והנכדים שיהיו לו. אם אנחנו רק נמשיך להתפלל ולא ניטע עצים, לא נוכל להפריח את הארץ. כל אחד צריך לעמול ולעבוד קשה ולנטוע עצים למען הדורות הבאים, למען הילדים והנכדים שיהיו לו. שיהיה לך בהצלחה, אדון צעיר. אתה דומה לסבא שלך, כמו שני גליני חרוב. בהצלחה. שיהיה לך בהצלחה. תמשיך לדאוג ולנטוע גם לדורות הבאים. מה ששתה לי פעם סך